אז ברוכים הבאים לערב הזה של קולנוע בינה מלאכותית יוצאים לדייט. ובעצם כל הרעיון היום זה לקחת אתכם למסע של התהליך של איך אפשר ליצור סרטונים שלתפיסתי הם יותר קולנועיים, יותר חווייתיים מאשר משהו שאנחנו נקבל אם אנחנו רק נג'נרט משהו באיזשהו כלי ומיד נשחרר את זה, ולפעמים שווה להעביר את התוכן שלנו עוד כמה שלבים וככה לשדרג או להסתכל עליו בדרכים חדשות ולראות מה, איך אפשר לתאב אותו. אבל לפני שנתחיל עם כל זה, קצת עליי למי שלא מכירים. אז לי קוראים נועם נאומובסקי, אני עורך וידאו ואנימטור, יש לי תואר בקולנוע, אני מורה לקולנוע בתיכון, ואני מתעסק בעולם הזה בהמון המון אספקטים כבר מעל עשור, כעורך וידאו ואפטריסט עצמאי, ואני מלמד כבר משהו כמו 6 שנים, ונכנסתי לעולם הזה של יצירת תוכן בוידאו, עם כלי AI לפני משהו כמו שנה, אבל גם נכנסתי לזה מאוד מאוד חזק, זאת אומרת מיד צללתי לזה וביליתי ימים ולילות בללמוד את הדבר הזה כמה שיותר, וגם כל הזמן חיפשתי איך אפשר לשלב את הכלים היותר מסורתיים שאיתם אני עובד באופן קבוע, שכל מה שקשור בעצם לעריכה ואפקטים ותיקוני צבע ועריכת סאונד ודברים כאלה, איך אפשר להשתמש בכל הדברים האלה בשביל לשדרג בעצם קצת את התוצרים וליצור משהו שהוא קצת יותר חווייתי ממה שיש בדרך כלל. אוקיי, אז אני עדיין מאשר אנשים בצד, אז אני אעצור לרגעים בשביל לעשות את זה, אבל אנחנו נתחיל. עכשיו, בסוף ההרצאה אז יהיה זמן לשאלות, אתם תוכלו לשאול על הכלים השונים, למי שפחות מכירים, תוכלו לשאול על התוכנות, על גישות או כל מה שתרצו. ואני בעצם אעבור איתכם את כל התהליך, חלק מהתהליך יכול להיות שתכירו, חלק פחות, אז תלוי בעצם בניסיון שלכם איפה אתם מגיעים לעולם הזה של יצירת תוכן עם כלי AI וכלים מסורתיים. אוקיי. אז בואו נתחיל. רגע, רק נוודא שההקלטה עובדת, שלא יהיה לי, כן, שלא תהיה זיפה של סבבה. אוקיי, קול. אז שוב, אני לא יודע מה הניסיון של כולכם, אני מתאר עצמי שחלק גדול מכם כן התנסה בטוח במידג'רני וכלים ליצירת אימג'ים, ויש סיכוי טוב שגם בכלים ליצירת וידאו ואודיו, וכמובן כל הבוטים של הטקסט, שזה קלוד ו-GPT. אז כל הכלים האלה בעצם הנגישו לנו באופן שלא היה בהיסטוריה של כל יצירה שהיא, ותכלס גם בכלל בכל ההיסטוריה של האנושות, היכולת הזאת של בן אדם שמעולם לא החזיק עיפרון ובקושי יודע לצייר ישכב, ליצור יצירות מפעימות ושמעוררות רגש ומעוררות עניין וסקרנות. זה משהו שלא היה אפשרי אף פעם, והיום הוא אפשר לנו. אז בעצם הכלים האלה הנגישו לנו את כל היכולות האלה, אבל עדיין לידע של מאיפה אנחנו בעצם מגיעים כשאנחנו באים להתעסק עם זה, יש לזה המון המון משמעות. זאת אומרת שמישהו שסתם יג'נרט משהו ולא יבין בקומפוזיציה ובתאורה וביחסי כוחות בפריים ובכל מיני דברים כאלה, אז יצא לו משהו יפה, בגלל שהמודלים האלה יודעים, בגלל שהם אומנו על המון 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 תוכן, אז הם יודעים לעשות את זה אסתטי ומעניין, אבל בסופו של דבר, ברגע שאנחנו באים עם איזושהי הבנה, אז זה משדרג לנו את התוצרים, לא משנה איך נסתכל על זה. אז יש חשיבות רבה לדעת להשתמש בכלים החדשים המדהימים האלה,
יחד עם הבנה יותר עמוקה של בעצם איך אנחנו ניגשים ברמה האומנותית, ברמה הקונספטואלית לדברים האלה. גם שעוד סבבה. אוקיי, אז מאיפה אנחנו בעצם מתחילים כשאנחנו ניגשים לעשות את הדברים האלה? יש לנו כלים כבר היום שמאפשרים לנו ליצור סרט שלם מפרומט. זאת אומרת, אני כותב איזשהו משפט, איזשהו תיאור, והכלי בעצם מג'נרט לי סטורי בורד, שאני יכול אחרי זה ליצור לנו סרטונים. וככה יש לי בעצם משהו שלם, כן, בלחיצת כפתור, או כמה כפתורים יצרתי משהו ואני יכול לרוץ איתו. הכלי הזה נקרא LTX של Lightrix, חברה ישראלית, של גאווה ישראלית, ויש עוד כמה, יש מאף סטודיו ועוד כמה כלים שעושים את זה, אבל אני אישית התנסיתי בהם, אבל אני פחות, אני פחות מתחבר אליהם. למה אני פחות מתחבר אליהם? בגלל שככל שעשיתי דברים והתנסיתי עם הכלים השונים, אני ראיתי שערבוב של כלים שונים, נגיד מג'רני, רנווי, אודיו, קלוד, 11 לבס, כל הכלים הנפרדים האלה, אז החיבור של כולם ביחד זה השלם גדול יותר מסף חלקיו, בגלל שיש לי פה איזה משהו שאני יכול נורא לדייק, ונורא להתאים לצרכים שלי, וכל שירות וכל אתר הם מאוד מאוד חזקים בפאנץ שלהם. אז לדעתי יש לזה המון המון ערך של לקחת כלים מפוזרים ולעבוד עם כולם, ולאו דווקא לעבוד עם כלי אחד שלכאורה עוטף את הכל נורא יפה, אבל אתם לא באמת יכולים לקבל את הדיוק ואת העומק שהכלים הנפרדים מאפשרים לכם. העניין של יצירה הדרגתית, שזה בעצם אומר ש... אני מייצר את התוכן בסוג של צ'אנקים, ביחידות כאלה. אני כותב משפט, מייצר את האודיו של המשפט הזה, מייצר קטע מוזיקלי שאני שם, מייצר אימג'ים שאני מנפיש. כל הדברים האלה הם כמו פסיפס כזה, שאני לא עושה אותו בשום שלב מאלף עטף, אלא אני תמיד עושה אותו בחלקים. וזה בעצם משפיע על האופן שבו אני עובד על הסרטונים האלה, כי אם אני רואה שאני נתקע מאיזושהי סיבה, או רעיונית, או ברמה הטכנית שהכלים לא מאפשרים לי לעשות איזה משהו, אז אני יכול לשנות כיוון, או שאני יכול להגיד, אוקיי, מה שכן יוצא לי ומג'ונרט לי מהכלים האלה, דווקא פותח לי את התפיסה, ומאפשר לי כיוון חדש לגמרי. אז היצירה הדרגתית הזאת זה משהו שלי אישית מאוד מאוד עובד, אז אני מאוד ממליץ לזה. ומה שמתחבר לזה זה בעצם שזה בנייה אסוציאטיבית, זאת אומרת משהו מג'ונרט ואני מגיב לזה, אני רואה אם אני אוהב את זה, אם אני לא אוהב את זה, האם אני רוצה לייצר עוד ורסיות של זה, האם אני רוצה אולי לעצור את העבודה לחלק הספציפי הזה, לעבור לאיזה חלק אחר בסרטון ואז לחזור לזה, זה נותן לי עבודה הרבה יותר דינמית. שגם הרבה יותר מעניין לי לעבוד ככה, מאשר לקבל את הכל על מגש של כסף, אז לנסות להסתכל מבט ציפור ולהבין מה אני רוצה לשנות, מה אני לא רוצה לשנות, אז אישית זה עובד לי יותר נכון. אוקיי, נעבור הלאה. אז זה אומר לנו בעצם שיש לנו ארגז כלים עם המון המון כלים, וכל אחד מתחבר לכלים שונים. אני נגיד עובד עם כלים ספציפיים שאני מאוד אוהב, אנשים אחרים יכולים לעבוד עם כלים אחרים. זה לא באמת משנה. מה שחשוב זה שנכיר את היכולות, את המגבלות והיתרונות של כל הכלים, ונוכל בעצם לבחור במה אנחנו רוצים להשתמש בשביל הדבר הספציפי שאנחנו עובדים עליו. אני נגיד עבדתי עם מודלים שונים ליצירת וידאו. בהתחלה עבדתי עם הייפר, כי הוא היה המוביל. אחרי זה עברתי לעבוד עם לומה, ולאחרונה עברתי לעבוד עם רנווי. כל פעם בהתאם לצורך ולהתפתחות טכנולוגית. אז אל תדבקו למשהו אחד, כי אתם רגילים אליו ואין לכם כוח ללמוד משהו חדש. הכלים האלה באמת מאוד נגישים, כן? אם היינו צריכים לעשות מיט ממה שאנחנו יכולים לעשות עם הכלים האלה בעצמנו וללמוד זה בעצמנו, זה לוקח לנו חודשים. אז צריך לזכור שבעצם הדבר הזה כן נגיש, כן נוח, ושווה לנו בעצם להתרחב וללמוד עוד דברים ולא להישאר על משהו שאנחנו רוגעים אליו.
אז בעצם בהרצאה הזאת אני הולך להראות תהליך הכי עדכני שלי היום, הכלים שאני עובד איתם היום, הסדר שבו אני עובד, אבל כמו שאמרתי מקודם, העבודה היא בדרך כלל מאוד אסוציאטיבית ודינמית. אני לא, אין לי איזה משהו מובנה שאתם יכולים לעשות copy-paste אליכם. תראו מה עובד לכם הכי נכון, בדרך כלל זה מין דילוג בין הכלים השונים. רגע, סבבה. אוקיי, אז בואו נראה. אז קודם כל, אני מתחיל מלכתוב תסריט. עכשיו, היו מקרים שבהם, נגיד, היה איזה קטע מוזיקה שג'נרלתי במקרה, ועורר אצלי המון השראה, אז אמרתי, אוקיי, אני מתחיל מזה, אני מתחיל מלטייב את המוזיקה הזאת, ואז אני אעבור לכתוב את זה, נגיד. אבל בדרך כלל, אני מתחיל מאיזשהו רעיון גולמי, איזשהו קונספט שיש לי, אז אם היה לי קונספט של מישהו בתחנת חלל מבודדת, אז אני מתחיל בלכתוב את זה. או אם היה לי רעיון של מישהו ביפן הפאודלית, אז אני כותב איזושהי פסקה באנגלית שבורה, ממש משהו שרק אני יכול להבין אותו, וזורק את זה לקלוד, כי הוא מצליח להבין גם אותנו כשאנחנו לא, אנחנו סגורים על עצמנו. והרבה פעמים אני יכול לבקש ממנו, תשאל אותי שאלות, אם אתה רוצה לדעת משהו יותר לעומק, תשאל אותי שאלות לגבי התוכן, מה היית רוצה יותר בשביל שתבין יותר את הקונספט שאני נסה להעביר, וככה הוא בעצם ידע לפתח את התוכן הזה בצורה יותר איכותית, יותר מתאימה למה שאתם רוצים, וזה גם עוזר לכם בעצם לפענח את התוכן, זאת אומרת להבין יותר על מה אתם רוצים לעשות את הסרטון הזה, בגלל שבהתחלה זה רעיון מאוד גולמי שיש לכם בראש, ואז שאתם מתיישבים לכתוב, אתם באמת צריכים ליצור משהו, ליצור משפטים, ליצור פסקאות, ליצור תסריט. והעבודה הזאת עם בוט צ'אטבוט, ממש עוזרת עם זה. עוד משהו שמאוד מאוד עוזר, זה גם שאם אתם נגיד לא ממש טובים באנגלית, ואני לא רע באנגלית, אבל עדיין אני לא דובר אנגלית שפתם, ומעבר לכתוב אימיילים קורפורט, אני לא יכול להגיד שאני סריטאי דגול באנגלית, אז ChatGPT מאוד עוזר, או קלוד, הם מאוד עוזרים בזה, בגלל שהם נותנים לכם המון המון אפשרויות, אנחנו יכולים להגיד להם, אוקיי, נסח את המשפט הזה מחדש, נסח את הפסקה הזאת מחדש, תן לי עוד כמה וריאציות של זה, תשנה את איך שהדמות הזאת מדברת, תשנה, ובעצם יש לכם איזה מין little helper כזה, שאתם יכולים באמצעות העבודה איתו לאבד את התוכן עד שאתם ממש תהיו מרוצים ממנו. וזה משהו ש... שוב, להרבה אנשים לא היה נגיש פעם, לא יכולנו לעשות את הדבר הזה בהיקף הזה, וזה מאוד מאוד עוזר. וזה גם מאוד עוזר לפתח רעיונות גולמיים, כי אתם יכולים להגיד לו, אוקיי, תן לי עוד 4 רעיונות כאלה, או תפתח לי את זה, או שוב, תלכו את זה לכל כמו שאתם רוצים, זה ממש ממש כיף לעשות את זה. וזה כלי שאין שני לא מבחינתי לעניין הזה. אז כשאני עובד על התסריט, אני מתמקד באספקטים של מי הדמות הראשית או דמויות, מה נקודת מבט שלהם, איך הם ניגשים לסיטואציה ולעולם הזה שאני בעצם בורא, מה הסביבה שבה הסרטון הזה מתרחש, כי אני רוצה שזה כן יהיה איזה סטינג מאוד מוגדר, אם זה יפן הפאודלית, זה צריך להיות יפן הפאודלית, בכל אורך הסרטון. אם זה על ערים מושלגים, אז אני צריך להבין עם עצמי מה בעצם אני רוצה לראות. כי כאילו יש ערים ויש פסגות ויש, אני עוד מעט אראה את התחקיר שאפשר לעשות בשביל להבין קצת יותר איך אני מתאר את העולם הזה, שאני אישית מעולם לא טיפסתי על ערים מושלגים, בקושי הייתי בסביבות מושלגות. אז צריך להבין מה הסביבה שלנו בשביל אחרי זה לחקור ואז לפתח אותה. והדבר האחרון זה בעצם מה הז'אנר והאווירה של הסרט. שוב, אני לא יודע מה הרקע של כולם, אבל בעולם הקולנועי אז יש לנו ז'אנרים, יש לנו פילם נואר, יש לנו מערבון, יש לנו אקשן, יש לנו דרמה, יש לנו מתח, דרמה תקופתית, יש המון המון סוגים של ז'אנרים, לפעמים הם קצת חופפים, לפעמים הם שילובים של ז'אנרים שונים, נגיד יש נאו נואר, שזה סוג של פילם נואר, אבל משהו שיכול לקרות בימינו, או משהו שיכול לקרות בעתיד. אתם יכולים גם להתייעץ עם הצ'אט לגבי הדבר הזה, זאת אומרת שיעזור לכם להגדיר את זה. ולז'אנרים שונים יש חוקים משלהם.
מבחינת הנראות שלהם, מבחינת איך אנחנו ניגשים לצלם אותם, כאילו דרך AI, אבל איך אנחנו, איך אנחנו ממקמים את המצלמה הווירטואלית הזאת שלנו, מה, איך העמדה, מה התאורה. אז יש לנו המון מאפיינים שאנחנו יכולים, לא חייבים להתעסק בזה, אבל אם כן, מנסים להגדיר את זה בצורה כזאת, אז זה עוזר לנו לבנות איזושהי מסגרת שיכולה לתת לסרט שלנו עוד יותר יציבות ועוד יותר מאפיינים קבועים ולא משהו כזה מאוד מורבל ומאוד מאוד כללי. עכשיו, למה אני מעדיף את קלוד על ChatGPT? בגלל שמהניסיון שלי, קלוד שעבר שידרוג לפני כמה חודשים, הוא פשוט ברמת הבנה מאוד מאוד גבוהה. הוא מבין הרבה יותר בקלות את מה שאני רוצה, ויודע לתקשר לי את זה חזרה בצורה שלי מאוד נוח לעבוד איתו. חיסרון משמעותי שיש איתו, בכל מה שקשור לכתיבה, הוא מאוד פוליטיקלי קורקט, אפילו יותר מ-ChatGPT, אז אם אתם כותבים משהו שהוא טיפה אלים, או נוגע בנושאים מורכבים, הוא כנראה יגיד לכם, אני לא מרגיש בנוח להגיד לכם שום דבר על זה, הנה רעיונות יותר, יותר חמודים שאתם יכולים לכתוב עליהם. אז זה צווארי בקבוק שהגעתי אליהם כמה פעמים, במקרים כאלה אני כן הולך ל-ChatGPT, אבל אני תמיד מתחיל מקלוד בגלל היכולות שלו, וגם עוד משהו מגניב שיש לו, אני לא יודע אם כולם יודעים, זה גם קיים ב-ChatGPT, אבל קלוד ממש יודע לעשות זה מדהים, אפשר לקחת אימג' מסרט שאתם אוהבים, או מפרסומת, או מכל מקור תוכן אחר, לשים לו את זה, ולבקש ממנו להתייחס לזה בתור הסטיילינג של הסרט שלכם, כי אתם יכולים אחרי זה לעזר בו בכל השלב של הפרומפטים, אנחנו נגיע לזה עוד מעט. אז זה בעצם התהליך. ובדרך כלל אני עובר מן כמה סבבים כאלה, יש את הבסיס, כמו שאמרתי, אני לוקח זה רעון גולמי, מפתח אותו, ואז אני מתקן אותו, מעביד את קלוד שעות נוספות על תזיז ימינה, תזיז מונה, תעשה תיקונים קטנים ודברים כאלה. ולפעמים, כמו שאמרתי, אני רואה שזה לא הולך, זאת אומרת, אני לא מצליח להוציא ממנו, שאני מרגיש שאני לא באמת מתחבר לדבר הזה עד הסוף, ואז אני יכול לשנות מסלול, לשנות את הסגנון של הסרט, לשנות את העלילה של הסרט, לשנות את הדמויות של הסרט, ובעצם לחזור להתחלה, ולחזור ולאבד את זה עד שאני מרוצה ממה שיש לי. אבל בדרך כלל אני לא עובד על משהו שלם, כמו שאמרתי, אלא אני נותן לו איזה רעיון גולמי, רואה שאני והוא מבינים ומרוצים מהרעיון הזה, ואז אנחנו מתחילים לפרק את זה למשפטים. כי כיום רוב הסרטים הם כן עם קריינות, אנחנו עדיין לא במקום שבו ליפסינק הוא 100%, אפשר מאוד להתקרב עם זה, אבל יש הרבה מגבלות, זה עוד לא שם, אז אין לנו דמויות שמדברות אחד לשני ברוב הסרטונים שאנחנו רואים, לרוב זה איזושהי קריינות כזו או אחרת, אז אני כותב את זה במשפטים, או משפטים או פסקאות, ואז אני מתחיל לעבוד על כל פסקה, ואז אני מייצר את האחת הבאה, וככה בונה את זה חלק חלק. אוקיי, השלב הבא זה שלב ש... לי לקח גם זמן עד שהתחלתי להיכנס אליו, אבל אחרי שהתחלתי הוא מאוד מאוד עזר לי, ואני ממש ממש ממליץ על השלב הזה לכולם, בגלל שהוא ממש עוזר לנו להבין את התוכן שאנחנו רוצים להעביר ברמה הוויזואלית, הרבה יותר טוב, להבין איך הדברים נראים, מה הצבעים, מה הפלט הצבעים שלהם, מה הקומפוזיציה שלהם, מה המיקומים שאנחנו רוצים, איך הם נראים במציאות, זה דברים שהם מאוד עוזרים, שוב, להעביר את הדיוק ואת החדות של התוכן שלכם אחר כך. אז אני אראה שנייה דוגמה לאיסוף כזה, רגע, נפתח את ה... אז הנה. אז זה נגיד דוגמה לפרויקט האחרון שעבדתי עליו, אז אספתי לי בתוכנה הזאת, אני אחרי זה אשלח סיכום של כל התוכנות, אבל בגדול קוראים לה, רגע, קוראים לה, איך שמתי את זה? PureF, קוראים לה, והיא חינמית, לי מאוד נוחה בגלל שאני פשוט יכול לעשות copy-paste מהאינטרנט ולשים פה דברים, ואז אני יכול לסדר אותם, אפשר לכתוב טקסטים עליהם, אפשר ממש לשחק עם זה, וזה נגיד מאוד מאוד עזר לי, ממש עזר לי, בגלל שזה אפשר לי ממש להבין את השוטים שאני רוצה, או
מה הבסיס לשוטים שאני רוצה בסרט של, ש, שקורה בערים מושלגים, כי יכולתי לדמיין ויכולתי לתאר עם ג'רני, אבל יש גבול לכמה, זה יכול מדויק, כי אני, שוב, כשאני מדמיין דברים, אני מדמיין אותם, אבל יש גבול לכמה אני יכול לדמיין, בלי שיש לי איזה רפרנסים יותר ריאליסטיים, וזה גם נגיד מאוד עזר לי, כי יש איזה, יש את הדבר הזה, שזה אייס אקס קוראים לזה, גרזן קרח, שמטפסי הערים בעצם משתמשים, מטפסי הערים מושלגים, שמסתבר זה סוג אחר של מטפסי הערים, משתמשים בו בשביל בעצם להתעלות ולטפס על, על משטחים מושלגים. אז בגלל שרציתי לדייק שהדבר הזה ייראה כמו שהוא אמור להיראות, כמה שאני יכול, אז היה לי חשוב להבין מה זה בדיוק ואיך זה נראה, ולהשתמש בזה, ואחר כך השתמשתי בזה בג'ינרוטים כרפרנס בשביל לדייק את זה, וגם עזר לי להבין מי הדמויות שלי, איך אני רוצה בגדול שהם ייראו, כן, יש לי פה ערבוב של כמה, אבל בגדול זה נתן לי את הכיוון של הצבעוניות שלו, ואת הנראות של הדמות השנייה, אז זה מאוד עוזר לפקס וכך לעשות סדר, ולא ללכת הליבר. אז זה פיורף. דוגמאות פה שהבאתי למה מה בעצם אפשר לשים פה, אז אם יש לכם נגיד משהו שהוא קשור למדע בדיוני ואתם רוצים איזושהי הדמיה של הדבר הזה, אז אתם יכולים לקחת רפרנסים מסרטים אחרים או מכל מיני דברים שאתם מוצאים בפינטרסט ולשים את זה כאן ואחר כך להתייחס לזה ולראות שאתם שומרים על האחידות של זה. הצבעוניות, תאורה, זוויות, גדלי שוטים, דברים שאתם אוהבים מסרטים ואתם רוצים לשחזר, אז זה מאוד עוזר שיש לנו את זה מול הפנים, ואחר כך אנחנו נוכל לחזור על זה כשאנחנו מג'נרטים. וגם, כמו שראיתם אצלי, הדמות הראשית, האנטגוניסט שזה הנבל, או כל דמות משנה, כל דבר אחר שחשוב לכם, פשוט תאספו את זה, ואז יהיה לכם קל יותר לדאוג שזה יהיה אחיד ורציף. מקורות שבהם אני משתמש הרבה זה גוגל אימג'ז ופינטרסט, אבל תוכלו להשתמש בכל מקור שבא לכם. אוקיי, רגע, לא מפניע פה. סבבה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו בעצם מתחילים את השלב הראשון שהוא ויזואלי, וזה יצירת אימג'ים. עכשיו, יש המון מודלים ליצירת אימג'ים, וזה באמת תלוי בכם, אתם יכולים לעבוד עם כל אחד מהם, אין באמת שום מגבלה בדבר הזה. אני אסביר למה אני מעדיף את מידג'רני, אבל בגדול, כל מודל שמאפשר לכם לייצר תוכן שהוא קולנועי, קולנועי הכוונה למשהו שמואר בצורה מעניינת, יש עומק שדה רדוד, אני אחרי זה מקסימום יכול לחזור על המושגים האלה, למשפחות מכירים, שיש זוויות מיוחדות, שיש קומפוזיציה מעניינת, ברגע שהמודל שאתם עובדים איתו מסוגל לעשות את הדברים האלה, אז אתם בדרך להצלחה. אבל אם אתם משתמשים במשהו שדברים נורא שטוחים ולא מאוד מעניינים, מאוד פלט, אז כנראה שגם הוידאו לא ייראה ממש טוב. אז בגלל זה אני מאוד אוהב את מידג'רני, כי הוא באמת האלוף מספר אחד בדבר הזה עדיין. אבל לאחרונה נכנס גם פלקס לעניין, שזה מודל חדש בקוד פתוח, שהמון אתרים מתחילים לאמץ אותו, קריאי AI, פריפיק, ויש עוד כמה. אז זה לגמרי עוד אופציה, וגם האידיאגרם, למי שמכירים, עבר שדרוג ממש לפני כמה ימים, והוא גם נותן עכשיו תוכן שהוא יותר קולנועי בהרגשה, אז זה גם אופציה, אבל באמת כל אופציה אחרת שאתם רוצים גם יכולה לעבוד. אוקיי, אז אנחנו כן נתייחס למידג'רני הפעם, אבל הדברים האלה הם רלוונטיים לעוד מודלים שמאפשרים את היכולות האלה, והרוב מאפשרים את זה בגרסה לתשלום לפחות. אנחנו בעצם רוצים עקביות, שזה משהו שהוא מאוד קשה עם כלי AI, זה הולך ומשתפר, אבל זה עדיין אתגר. אנחנו רוצים שהדמויות שלנו יראו אותו דבר, מההתחלה ועד הסוף, כמה שאפשר, כדי שהצופים שם יזהו אותם, ויגידו, זה הדמות הראשית, זה הנבל, זה אמא שלו, אני יודע מי זאת ומי זה. ואנחנו רוצים שגם הסגנון יהיה אחיד, אנחנו לא רוצים שפתאום זה ייראה אחרת לגמרי, צבעים אחרים לגמרי, זוויות אחרות לגמרי, פתאום זה כאילו לא אותו סרט, ואז זה מוציא את הצופים מהסרט, שזה בעצם משהו ש...
הוא אויב מספר אחת כשאנחנו מייצרים תוכן, אנחנו רוצים, תוכן קולנועי נקרא לזה, אנחנו רוצים שהצופים שלנו יהיו מושקעים במה שהם רואים, ולא יחשבו יותר מדי, שהם בעצם יקבלו את הסיפור, יתרשמו מהסיפור, ישקיעו בתוך הסיפור, ובסוף הסיפור יכול להיות להם מחשבות, רגשות, whatever, אבל הם צריכים להבין מה קורה. אז אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה במידג'רני? אנחנו משתמשים בפקודה שקוראים לה CRF, שזה Character Reference. אפשר להשתמש במשהו דומה לזה גם, נגיד, ב-Firefly של אדובי, לדעתי גם ב-Ideagram יש משהו דומה. וזה בעצם מאפשר לנו לתת איזשהו רפרנס, זאת אומרת, אנחנו יוצרים איזושהי דמות ראשונית, איזשהו, איך שאנחנו מדמיינים את הגיבור שלנו, ואז אנחנו לוקחים את הג'ינרות הראשוני הזה, ובעצם משתמשים בו בתור הבסיס, כדי ללמד את מידג'רני, ככה נראה הדמות, ואנחנו רוצים שתמשיך ותייצר אותו שוב ושוב ושוב, כמה שיותר. אז אנחנו בעצם לוקחים את האימג' שיצרנו של הדמות, מכניסים למידג'רני, ומשתמשים בפקודת CRF, או באתר החדש שלהם, יש שם את זה בסטינגס, character reference, מכניסים את ההגדרה. אוקיי, כן, מבקשים להראות דוגמה. אני אראה דוגמה רגע. איך עושים את זה במידג'רני? מידג'רני... אוקיי. אז יש לנו את זה כאן. שנייה. סבבה. שפך פה טיפה קפה, אז כדי. זה המחפר החליט לא אגיב. שנייה פה נטפל בזה ו... נראה איך נחזור את זה. חזר. כן, אוקיי, סוג של חזר. אוקיי, טוב, ננסה לעשות זה ככה. אוקיי, אז זה מג'רני. ואני רוצה להשתמש בקרקטר רפרנס. אז אני אקח דמות שכבר יש לי כאן, נגיד הבחור הזה, ואני אגרור אותו לכאן. ואז כאן בתוך מג'רני אני בעצם יכול לבחור באופציות האלה, מה אני רוצה לעשות עם האימג' הזה שהכנסתי. אז אני יכול ללחוץ על הכפתור הזה, ואז זה בעצם character reference. זה אומר לו, אני רוצה שתשתמש בתמונה הזאת, בתור הרפרנס לדמות, ותעשה שזאת תהיה הדמות שעכשיו הולכת להופיע בג'ינרות. ואם אני רוצה שזה יהיה style reference, נגיד אני רוצה שזה יהיה בסגנון של האווירה הזאת, שזה יהיה כחלחל כזה, אז אני גם יכול לשים תמונה ולבחור בתו הזה, ואז אני מקבל משהו שהוא סטייל רפרנס, שהוא יהיה בסגנון הזה. עכשיו, משהו חשוב בקשר לכל העניין הזה של סטייל רפרנס וקרקטר רפרנס, זה שזה לא משהו שהוא קסם, כן? זה לא יצא לכם עכשיו אחד לאחד. הדמויות עדיין הן לא 100%, יש לנו עוד שלב שאנחנו צריכים לעבור בשביל לפתור את הבעיה הזאת, אבל בואו נריץ את זה ונראה מה יוצא לנו. נראה עם האחדר הזה אותו חוזר לעצמו. כן, ננסה לתפקד ככה. סבבה. אז אני כותב נגיד, Man walking in a shopping mall. ואז אני יכול לשגר את זה.
ונראה מה יוצא לנו. אז הנה, קיבלנו יחסית את הבן אדם, הוא בשופינג מול, והוא קיבל את הכלכלות של הבחורה שהיא עשתה לרפרנס. אז זו דוגמה קצרה, אחר כך אני מקסימום יכול להדגים עוד דברים במג'רני, אבל זה בגדול איך שזה עובד. רגע, לא, סורי על החוויה הצולעת. בסוף אני אגיד את זה, הנה, סבבה. אז כמו שאמרתי, יש לנו character reference, SREF, שזה style reference. הפקודות נראות ככה, בגלל שככה זה עובד בדיסקורד, למי שמעדיפים לעבוד בדיסקורד, אבל באתר של מג'רני עצמו זה פשוט... כן, אני עובד באלפא, אבל אפשר לעבוד גם בדיסקורד, וככה אני רואה את הפקודות, זה פשוט אותו שם, ואני רגיל לכתוב את זה ככה, אבל זה לגמרי לשיקולכם, אני באמת אוהב לעבוד באתר. אז בעצם אנחנו רוצים ליצור את האימג' הראשוני הזה, ואז אנחנו משתמשים בו שוב בשביל ליצור איזושהי המשכיות בדבר. אוקיי. עכשיו משהו שהוא גם חשוב בשביל להמשיך ולייצר עוד וריאציות למה שאנחנו בעצם התחלנו ממנו ולקבל המשכיות, זה לעבוד עם משהו שנקרא רמיקס באתר של מג'רני אלפא או בדיסקורד. זה בעצם מאפשר לנו לקחת תמונה ראשונית ולהתייחס אליה בתור הבסיס לתמונה הבאה. זה פשוט עוד משהו שעוזר לנו עוד יותר להמשיך את החוויה האחידה הזאת. אז זה גם משהו ששווה לשים לב אליו, שאפשר להפעיל את זה. וחשוב תמיד לשים לב שהאספקט ריישיו, בעצם הקנה מידה של הדברים שאתם יוצרים, הוא ב-16:9, שזה בעצם הפורמט הקולנועי שהוא לרוחב, הוא לא לגובה, הוא לא ריבועי, שזה דברים שיותר לטיק טוק ואינסטגרם, אתם יכולים להשתמש בהם, אבל... הפורמט הקולנועי זה משהו שיותר לרוחב, אתם יכולים אפילו ללכת על יותר רחב מ-16:9, 21:9, ואז עוד יותר רחב וצר, זה לגמרי משהו שאתם יכולים לעשות. רגע. אוקיי. נסלחני סנשים, סבבה. הפקודה הזאת שבמג'רני אלפא היא נקראת כאוס, ופה בעצם זה הפקודה של C, לעבור למסך מלא, כן, אני אנסה לעשות את זה. הנה. למי שקצת רק עכשיו נשפך קפה על האחבר, אז נצל. אוקיי. אז הפקודה של C או כאוס מאפשרת לכם לקבל עוד וריאציות שונות למה שג'נרטתם, מה שהשתמשתם בו במקור, וזה בעצם נותן לכם מנעד סגנוני הרבה יותר רחב. זה אומר שאתם יכולים בעצם אולי לשנות סגנון, אולי לשנות התאורה, אולי לשנות משהו, ואחר כך לחזור אחורה ולהתאים את זה לזה, בגלל שלפעמים אנחנו רואים שאנחנו... נתקענו, או שאנחנו רוצים לעבור איזושהי אווירה, או שאנחנו רוצים עוד פרספקטיבה על מה שאנחנו עושים, אז זה מאוד עוזר להשתמש גם בזה. זה פשוט נותן לי עוד מנעד יותר רחב של סגנונות, וכל מיני תוצאות יותר מעניינות. וווארי זה דומה לרמיקס. אז ההבדל בין רמיקס, סליחה, ההבדל בין כאוס לווארי, זה שווארי עושה שינויים קטנים, variations, וכאוס נותן דברים שונים לגמרי. אפשר לשלוט בעוצמה של זה, ברגע שהעוצמה גבוהה אתם מקבלים דברים ממש מוזרים, ברגע שהעוצמה נמוכה זה נשאר יותר קרוב למקור שלכם. אוקיי, סבבה, אז השלב הבא זה החלפת פנים. למה בעצם צריך החלפת פנים? בגלל שמג'רני וגם מודלים אחרים לא תמיד מצליחים לשמור על אחידות, הם לא תמיד מצליחים לגרום לבן אדם להיראות כמו שאנחנו רוצים ושהוא יהיה עקבי. עכשיו, יחד עם הפרסום של פלקס, אז אפשר היום לעשות אימון של מה שנקרא לורה, שזה בעצם להעלות כמה אימג'ים
של בן אדם או של חפץ או מה שאני רוצה, לאמן את המודל הזה על החפץ או בן אדם, ואז אנחנו נוכל בצורה יותר קבועה ליצור משהו דרגתי של זה. אז אתם יכולים לחקור את זה אחר כך, זה משהו נורא לא מעניין ודי חדש. רגע, נוסיף עוד מישהו, סבבה. אבל בגדול, הדרך המסורתית שאני הבאתי איתה עד היום, זה החלפת פנים. עכשיו, אני משתמש בתוכנה שנקראת Face Fusion, ואי אפשר כל כך בקלות להתקין אותה בפני עצמה. היא בעצם נמצאת בתוך משהו שנקרא פינוקיו, שזה סוג של דפדפן כזה לכל מיני כלים בקוד פתוח. ודרכו אפשר להתקין את זה, אבל יש המון המון פתרונות לדבר הזה. יש גם דרך הדיסקורד, משהו שנקרא Inside Face, אם אני לא טועה, שהוא גם מאפשר לעשות את הדבר הזה. אז זה משהו שאני משתמש בו המון, וזה ממש עוזר לשמור על ההמשכיות. זה לא משנה ממש את הפנים מאלף עתך, אבל זה מעביר את הדמיון. יכול להיות שדילגנו בטח. לא היה עוד שלב ביניהם. אז זהו, אז זה מה שאני עושה. אחרי שאני מייצר אימג'ים ממידג'רני, אני עושה את החלפת הפנים הזאת, את ההדגמה. אני אשאיר את זה לסוף, כי זה משהו ספציפי, אבל בכיף אני אעשה הדגמה בסוף. רגע, סבבה. אוקיי, שלב הבא. אז השלב הבא זה בעצם הנפשה. עכשיו, ההנפשה, כמו ג'ינרות האימג'ים, אפשר לעשות בהמון המון כלים. לכל כלי יש את החוזקות ואת החולשות שלו. אני בוחר להשתמש ברנווי מכמה סיבות. אחת הסיבות היא שיש להם מנוי ללא הגבלה, הוא יקר, אבל הוא מאפשר המון המון התנסות ולמקסם את התוצאות שלנו. אז זה ממש ממש עוזר לי מהבחינה הזאת. אבל גם יש להם מסלולים יותר זולים של פחות ניסיונות, שעולים פחות. והסיבה השנייה זה שפשוט הוא מייצר וידאו מאוד ריאליסטי, באיכות הכי גבוהה שאני מכיר היום. יש לו תחרות, לא מעט תחרות, יש את לומה, Dream Labs של לומה, שהם גם מאפשרים לייצר וידאו באיכות לא רעה, ובהם השתמשתי לפני שעברתי לרנווי. יש את קלינג, שזה אתר סיני, אבל הוא פתוח לכל העולם עכשיו, וגם מאפשר לייצר סרטונים באיכות מאוד מאוד גבוהה. החיסרון של רנווי כרגע, אני מאמין שזה ישתנה, רנווי המודל האחרון, אני אסייג את זה, מודל ג'ן 3 האחרון שיצא לפני חודש בערך, החיסרון שלו זה שאין לכם הרבה כלים שמאפשרים המון שליטה. אתם לא יכולים לעשות תנועות מצלמה, אתם יכולים להוסיף, להגיד לו מה הפריים האחרון או מה הפריים הראשון, אתם לא יכולים לעשות מעבר בין שני פריימים, אתם לא יכולים לשלוט על דינמיות של תנועה, יש כל מיני דברים כאלה של מאמין שהם יוסיפו, אבל הוא כן יוצר סרטונים מאוד מאוד ריאליסטיים, וזה למה אני משתמש בו באופן אישי. עכשיו, מה שהתהליך בעצם בשימוש בו מאוד מאוד פשוט, ממש אפילו דורש הדגמה, כל מה שיש לנו לעשות זה בעצם להוסיף תמונה, שהיא התמונה שהיא הבסיס שלנו, ורגע, מנסה לאשר מישהו, סבבה. יש לנו תמונת בסיס, שזו התמונה הראשונית שאנחנו מנפישים, יש לנו מקום לפרומט מילולי, שאנחנו אפילו לא חייבים להוסיף אותו, ואנחנו מגדירים לו, ברגע שאנחנו מוסיפים תמונה, אז קופץ כזה פופ-אפ, שבו הוא אומר, אתם רוצים שזה יהיה הפריים הראשון של הסרטון שלכם, זאת אומרת שמכאן זה יתחיל ואני אצר משהו מתוך הפריים הזה, או שאתם רוצים שזה יהיה הפריים האחרון של הסרטון שלכם, ובעצם אני אצר משהו שיסתיים בפריים הזה. אז זה באמת מאוד מאוד פשוט. ומבחינת איך שבונים את הפרומפטים, אז מה שבעיקר חשוב זה להתחיל עם איך אנחנו בעצם ממקמים את המצלמה הווירטואלית שלנו. יש להם ממש דוקומנטציה מאוד נוחה, עם המון הדגמות של מה שנקרא גדלי שוטים, איפה המצלמה תהיה ביחס נגיד אליי, אם המצלמה תהיה בזום אין, זה נקרא קלוז-אפ, אם היא תהיה יותר פתוחה, זה נקרא ווייד שוט, יש כמה מושגים כאלה, זה לא המון, ואפשר ללמוד זה די מהר.
וגם תנועות מצלמה, אתם יכולים לעשות פן, שזה משמאל ימינה, אתם יכולים לעשות טילט מלמעלה למטה, דולי אין, דולי אאוט, זה אחד הדברים המרשימים, ואתם יכולים אפילו להוסיף מה שנקרא סוג של, של כל זה פוסט-פרוססינג, זה בעצם, אתם יכולים להגיד לו, אנחנו רוצים שהווידאו יהיה כאילו מתוך מצלמת אבטחה, ואז יוצא לכם משהו עם מספרים כזה למטה, ושחור לבן, וכזה ריצוד, אתם יכולים להגיד לו, אני רוצה שזה יהיה POV, שזה point of view, ואז זה ייראה כמו משחק וידאו, שאנחנו בעצם לא רואים את הדמות, אנחנו רואים מה הדמות רואה. אז יש באמת מבחר רחב של דברים שאפשר לשחק איתם, ולהתנסות בהם, אז זה מאוד מאוד כיף לעבוד עם ראנווי בקטע הזה, כי באמת הוא מבין גם את הפקודות האלה מאוד מאוד טוב, הוא אומן כנראה, על המון סרטוני יוטיוב ודברים כאלה, אז יש לו הבנה של פריימינג ודברים כאלה, והוא מאוד טוב לדברים שהם יותר ריאליסטיים. סבבה, יאללה, נקסט. אוקיי, אז הדברים, הנה זה נגיד מה שיש כאן עם החץ, זה בעצם מראה, במקרה הזה אני רוצה שהגודזילה הזה יהיה הפריים הראשון, ואז הפרומט שלי בעצם יניע את הסרטון הזה בהתאם למה שביקשתי. אבל עם ראנווי, על אף כמה שהיא מדהימה ומאלפת, היא רחוקה מושלמת, ואתם עדיין, במקרים מאוד מסוימים, או לא כזה מסוימים, תקבלו דברים לא קשורים. סתם, נגיד, אני ניסיתי שמישהו, היה לו איזה מין משהו מכני כזה ביד, שהוא יראה לייזר מהמקום הזה. לא משנה כמה ניסיתי, תמונות שונות, פרומטים שונים, לא משנה מה. הלייזר יצא לו מהכתף, יצא לו מהאוזן, יצא לו, לא משנה, כלום לא עבד, בסוף הצלחתי איזה משהו אחד, אבל זה באמת היה מאבק בלתי נסבל, והדברים האלה זה פשוט עניין של התנסות ולמידה של הגבולות גזרה של הכלים האלה, בגלל שזה באמת, זה באמת משהו שאי אפשר לדעת, זה כל מיני מגבלות שקיימות בגלל האופן שבו הם אומנו, התוכן שהם כאילו ממנו נדעו איך העולם שלו נראה, איך העולם שלו עובד, איך הדברים צריכים להיות, ואם זה לא, אם זה לא משהו שהוא יודע לפרש, אז הוא לא יודע לפרש את זה. מה הייתי צריך? לחתוך לקלוז-אפ שיראה את הירי לייזר. זה היה די בקלוז-אפ. זה משהו פשוט בהבנה שלו את הפריים, בהבנה שלו את הפרשנות של, של הקונספט, שלא כל כך עבד, אבל שוב, זה פשוט לנסות להתקוף את זה בכל מיני דרכים. בסוף, סיכוי טוב שתצליחו, ואם לא תצליחו, אז תנסו משהו אחר, זה לא סוף העולם, והמון פעמים אני גיליתי שזה שנתקעתי, לא הרס את העבודה שלי, אלא פשוט אפשר לי לנסות משהו אחר, כי עכשיו שאנחנו עובדים עם הדברים האלה, שהם מרגישים לנו כמו לנופף בשרביק סמים, וליצור משהו מאפס, ושיש לנו יכולות אינסופיות, ואנחנו שוכחים איך זה היה לפני 10 שנים, או 5 שנים, שמי שלא היה על סט של סרט לא יודע שכל, כאילו יש את המושג הזה של מרפי, שכל דבר גרוע שיכול לקרות יקרה, וזה בדיוק מה שקורה. אנחנו באים עם איזשהו רעיון, עם איזשהו קונספט, ובפועל רוב הסרטים לא נראים ולא יצאו אפילו עלילתית בדיוק כמו שתכננו אותם, כי ככה זה. אז זה פשוט וריאציה אחרת של תהליך היצירה הזה, אנחנו עדיין נתקלים בקירות, פשוט פחות קירות, וזה מאפשר לנו לעשות כל הדברים האלה לבד בחדר, בלי אף אחד אחר, אבל אנחנו עדיין ניתקע בקירות, זה חלק מהתהליך היצירתי, מסתבר שגם עם AI. וכן להוסיף פרומט על פני לא להוסיף פרומט, בראנווי ספציפית, עוזר. אני לאור זמן ראיתי שאני מקבל תוצאות יותר טובות, כשאני מוסיף איזה משהו כללי, זה לא חייב להיות משהו ממש ספציפי, אבל נגיד, אם אני כותב לו, גבר מטפס על פסגה מושלגת עם האייסקס הזה, אז כנראה שהוא פחות יעוות אותו. נגיד, הרבה פעמים הוא יעוות את זה, אני נגיד ניסיתי שהוא יתקע את זה בשלג, בקרח, והדבר הזה פשוט אומר, הופך לאיזה חבל או מיליון, מיליון כאלה, כאלה טייקים. וכשדייקתי לו את הפרומט המילולי, אז זה עזר, זה קרקע אותו. בגלל שהכלים האלה הם בעצם מאוד מחוברים לפרשנות מילולית, כי הם מקבלים איזשהו תיוג כשהם לומדים את הדברים האלה, לפחות באימג'ים, אז אם אתם רוצים ללמד מודל איך נראה חתול,
אז אתם מעלים לו תמונה של חתול, והמון המון תיאורים של החתול הזה, והמון המון דרכים. אז ברגע שהוא מקבל את הפרומט המילולי, בנוסף לפרומט הויזואלי, אז זה עוזר להוציא תוצאות יותר איכותיות. עכשיו, runway מגבילים אותנו ל-10 שניות לסרטון, שזה מאוד נדיב ביחס לכלים אחרים, או איך זה היה פעם, פעם זה היה 5 שניות, 4 שניות. אבל עדיין, אם אתם רוצים להמשיך את הסרטון, אתם רוצים שיהיה לכם 20 שניות סרטון, 30 שניות סרטון, משהו רציף יותר, אז אתם יכולים, רגע, שואלים אני כותב בעברית? לא, לא כותב בעברית, יכול להיות שזה יעבוד, אבל הוא לא אומן על עברית, אז אני פחות משתמש בעברית, אבל כן אפשר להשתמש בקלוד, ב-ChatGPT, כל מודל שפה אחר, כדי לכתוב פרומפטים באנגלית שיהיו ממש אחלה. מוסיף לנו איזה תהליך, אבל זה לא, זה באמת לא סיפור. אז אם אני רוצה להמשיך את הסרטון ליותר מ-10 שניות, אז אני בעצם לוקח את הסרטון הראשון שיצרתי, מכניס אותו לאיזושהי תוכנת עריכה, CapCut, whatever, תוכנת עריכה בפלאפון, אפילו ברנווי עצמם יש סוג של תוכנת עריכה אונליין כזאת, וחותך את הפריים האחרון, ממש הפריים האחרון של הסרטון הראשוני שיצרתי ברנווי, חותך אותו, מייצר אותו כתמונה, את התמונה הזאת אני מעלה חזרה לרנווי בתור התמונה של הפרסט, שמופיעה לי בממשק שלהם, ואני כותב את הפרומט שאני רוצה. ואז כשאני אוריד את הוידאו השני והשלישי והרביעי ועד שימאס לי, אני בעצם מראה שהם מתחברים בול, ואז נוצר לי משהו הרבה יותר ארוך, וזה מאוד עוזר, זה אפשרי בכל הכלים השונים, בגלל שהוא בעצם מתייחס לאימג' הראשון בתור הפריים הראשוני. כן יכול להיות שהוא יעוות אותו קצת, כי הם עדיין לפעמים מעוותים קצת בפרשנות שלהם, גם את הפריים הראשון, אבל בגדול זה עובד הרבה פעמים, וזה יוצר דברים מגניבים, זה כן מעריך לנו קצת התהליך, אבל לפעמים זה שווה את זה. נגיד משהו שיצא לי לעשות לא מזמן, יצרתי איזשהו סרטון של סתם רכב, כאילו בפרסומת נוסע באיזה עיר, ואז הורדתי את הפריים, העליתי חזרה וכתבתי לו רכב נוסע בעיר מימי הביניים. ואז ממש רואים אותו, מתחיל מהפריים שהוא סתם בעיר מודרנית, ונכנס לדרך אפר כזאת ומסביב יש מבצרים, אז כתבתי לו נוסע באזור של מערבון, ואז הוא עובר למערבון. אז אפשר לעשות עם זה דברים נורא מגניבים, וזה אחלה טריק. זה בקשר לזה. רגע, קפצתי אחד, סבבה. אוקיי, אז השלב הבא, ששוב, זה דברים שאני עושה במקביל, חלק, זה הקריינות. את הקריינות אפשר לעשות בכל מיני כלים, היא עובדת או ב-text to speech, זאת אומרת אני כותב ואני מקבל אודיו, או ב-audio to audio. אני מקליט עצמי ומקבל קלטה מג'ורטת. עכשיו, לכל אחד מהדברים האלה יש, רגע, לפעמים האחרון יש את כל, לא בדיוק הבנתי את השאלה. לטקסט טו וויס יש את היתרון שאנחנו יכולים לכתוב, ואין שום סממנים של הקול שלנו או קול כלשהו שהכנסנו בתור ה-voice to voice, audio to voice. ברגע שאנחנו משתמשים בקול של בן אדם בשביל ליצור קול מג'ורט, אז אני נגיד סתם, נאבקתי מאוד עם הסרטון יפן הפאודלית, כי רציתי מישהו מבטא יפני. מצאתי איזשהו מודל קול ב-11 לב שיש לו מבטא יפני, אבל כשכתבתי טקסט טו אודיו, אז משהו שם באיכשהו הגה את הדברים, לא היה מספיק מדויק, לא הרגשתי שזה מעביר רגש. אז אמרתי, אוקיי, אני הולך ל-voice to voice, אני אעשה את הקול שלי, ובצד השני יצא לי יפני. אז כן, יצא לי יפני, אבל שומעים את הניואנסים של המבטא. וזה עובד יותר טוב אם אתם מחכים את המושא שלכם, אבל שוב, אפשר לעשות את זה לגבול מסוים. נגיד עשיתי משהו כזה סתם עם דונלד טראמפ, אז אני צריך כאילו לעשות טיפה, החיקוי הכי גרוע שאני לא חכן בשום צורה, איך שאני מדמיין את דונלד טראמפ, וזה מאוד עזר, אבל אם אתם עושים סרטון ארוך ואתם רוצים שישמע אמין וטוב, אלה הם כן חקיינים טובים ויש לכם ממש כוח לעשות את זה, לא ממליץ. אז אני כן ממליץ לחפש מודל טוב של טקסט טו אודיו,
ופשוט להשתמש בזה. ובאתר של 11 Labs, שוב, אתר מאוד מאוד פשוט, יש שם רשימה ענקית של מודלים, הכוונה, סוגים של קולות של אנשים, מבטאים של אנשים, נשים, גברים, מה שאתם רוצים. אז אתם פשוט מנסים אחד, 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 שומעים איזה דמו כזה של ההקלטה שהם שמו שם, רואים אם זה נשמע לכם, לא נשמע לכם, אם אתם אוהבים את זה, אז אתם יכולים להוסיף את זה לממשק, אז אתם פשוט כותבים את הטקסט שאתם רוצים. בעברית, לא, אין בעברית היום טקסט טו אודיו, שאני מצאתי, חיפשתי הרבה, רציתי לעשות משהו לאיזה סרטון הנצחה, ובסוף נאלצתי להשתמש בקול שלי, שלא רציתי, אבל זה מה שיצא. ניקוד גם לא. שוב, צריך לזכור שעל מה המודלים האלה אומנו. הם לא אומנו על עברית, כי זה לא שפה של כמה מיליון של אנשים, זה לא היה המטרה שלהם, זה לא היה קהל יד שלהם, אבל נגיד סתם, יש את סונו, למי שמכירים, שזה מוזיקה, אנחנו נגיע גם לג'ינרות מוזיקה, אבל זה כלי לג'ינרות מוזיקה, אז שם הם אמרו שכן, זה אומן על גם מוזיקה עם עברית. אז הוא יודע קצת יותר עברית, הוא מביא ניקוד, אבל זה לא, לרוב זה לא יהיה. אז כאילו, תמיד, תקום משכוח מעברית על ההתחלה, לצערי הרב, כן? והפתרון הכי טוב זה לעשות, כן, אפשר להקליט את ChatGPT מדקלם, יש כל מיני פתרונות. אבל בגדול, הפתרון הבטוח כרגע זה אנגלית. אוקיי, אז אנחנו בוחרים את המודל שלנו, ואז אין לנו המון פרמטרים לשחק איתם שם, זה פשוט לג'נרט כמה וכמה פעמים, כל פעם הוא ייתן לו אינטונציה אחרת. אתם יכולים טיפה לשלוט בכמה זה יהיה מגוון וכאלה, אבל אין באמת המון המון שליטה מהצד שלהם. אבל מה שכן, אתם יכולים בסוף המשפט לכתוב said quietly, או said sadly, או whatever. ואז הוא טיפה משנה את האינטונציה. לא תמיד, זה גם אתם תצטרכו לג'נרט הרבה פעמים, אבל בסופו של דבר כן מצליחים להגיע לאיזושהי אינטונציה שעובדת. ובגלל זה אני גם ממליץ מאוד לעבוד פסקה-פסקה, משפט מדי פעם, בגלל שאז אתם יכולים לדייק את זה הרבה יותר. אם אתם עושים פסקה שלמה, אז הוא באמצע יכול לשנות פתאום את הטון, ואז אתם צריכים לחתוך את זה או כאלה. אז אני מעדיף לעבוד בקטעים יותר קצרים. ומה שממש ממש עוזר לשפר את זה, זה להוסיף פאוזות. בגלל שכשאנחנו מדברים, אז אנחנו מפסיקים לדבר לפעמים. חושבים, מתרגשים, עושים משהו עם הקול שלנו. אנחנו לא שמים לב לזה. אבל זה הופך את הדיבור למשהו הרבה יותר אנושי. ולא תמיד הוא יודע לעשות את זה, המודל של 11 Labs או כל מודל שהוא. לפעמים הוא פשוט מדבר את הכל ברצף, או עוצר מקום לא נכון, או כל מיני דברים כאלה. אז אפשר להוסיף לו פאוזות, יש שני דרכים. הם לא תמיד עובדים, אפילו במדריך שלהם כותבים, לרוב זה עושה את זה. קישור. המודלים הם דברים שהם לא חד משמעיים, והם מפרשים את מה שמקבלים באותו רגע, באותה צורה, אבל אנחנו יכולים לתת להם התניות מסוימות. אז בין משפטים, אפילו בין מילים, תוסיפו שלוש נקודות, גם אם זה לא הגיוני לנו תחבירית, זה עוזר. זה מעט, פתאום הוא יכול להגיד, I was thinking about that evening where I was... ואז הוא כאילו נזכר, נגיד. ואז אתם יכולים לבנות את החוויה הזאת שמישהו נזכר במשהו, או מישהו מדבר מתוך שיכרון, או על טריפ, או whatever. אז זה מאוד עוזר. פתרון אחר, שבו אתם יכולים ממש לשלוט במשך של הפאוזה, זה להשתמש בפקודה הזאת שיש כאן מצד ימין, מין מקף משולש כזה, break time שווה 1.0, 0.5, whatever, ואז הוא עושה פאוזה במשך הספציפי הזה שאתם החלטתם. סבבה. נעבור הלאה. הנה. אוקיי, השלב הבא זה פס הקול, ופס קול אפשר לעשות, יש גם כמה אופציות, יש לנו את אודיו, יש לנו את סונו, ויש עוד כמה כלים, גם יצא לאחרונה אחד נראה לי שקוראים לו שאוט אאוט או משהו כזה, שעוד לא ניסיתי, וכל אחד אפשר להשתמש בו ולייצר דברים באיכויות שונות, אבל אני מהניסיון שלי, מהתנסות שלי עם המודלים השונים, הכי טוב למוזיקה,
וגם לשירה באנגלית ספציפית, זה אודיו. בגלל שאודיו בעצם מייצר את העושר הווקלי הכי הכי בעצם עמוק, אתם תרגישו שיש כל מיני כלים, ותרגישו שיש עוצמות שונות לכלים השונים, ותרגישו שיש מבנה יותר ליצירה. אני לא מוזיקאי בשום צורה שהיא, אבל ככה אני מפרש את זה, כן, בתור מישהו שאוהב לשמוע פסי קול של סרטים ומוזיקה אינסטרומנטלית, אז ככה אני מרגיש כשאני שומע את הקטעים שאני מג'נרט מאודיו, לעומת סונו, אני ניסיתי גם הרבה פעמים את אותו פרומט או כל מיני דברים כאלה, וזה הרגשה שאני קיבלתי. עוד יתרון שיש באודיו על פני סונו, זה שאתם יכולים לשלוט בפרמטרים שאין לכם גישה אליהם בסונו, אני כבר אראה את הפרמטרים, וגם בכל מקרה, תמיד כדאי לג'נרט כמה אופציות, בגלל שהרבה פעמים הוא עדיין פתאום מפרש בצורה אחרת לגמרי, זה לא קשור בכלל מה שביקשתם, אז אם אתם תעשו רק שתיים כל פעם, ויקח לו הרבה זמן, אז זה יכול להיות מתיש. לפעמים אם אתם ממש רוצים לקבל מושג לכיוון העקרוני של מה שאתם רוצים לעשות, אז אתם יכולים לג'נרט נגיד איזה 4, ואז לראות אם זה בכיוון שלכם, ואז כאילו, לי אישית זה פשוט קצת יותר נוח לעבוד בצורה כזו. וגם יש אופציה של manual mode, בגלל שבשונה מסונו, מה שאודיו עושה, אתם כותבים פרומט, סתם נגיד rock and roll song with 70s vibes, אוקיי? מה שהוא עושה מאחורי הקלעים, הוא לוקח את הפרומט הזה שעשיתם, מעביר אותו כנראה באיזשהו מודל שפה פנימי שמחובר אליו, ומשדרג אותו, מוסיף לו עוד כל מיני אספקטים, ועוד כל מיני דברים שיצרו לכם שיר שהוא יותר איכותי ועשיר, אבל הדבר הזה לפעמים מסיט את התוצאה, אתם לפעמים תקבלו משהו שהוא רחוק ממה שבעצם רציתם. אז אתם יכולים להפעיל את המניואל מוד, ואז תקבלו יותר ספציפית את מה שרציתם. רגע, למה זה קפץ לי? סבבה. דילגתי על אחד מכל המסתבר. אז ככה נראה ממשק של אודיו, ברגע שאנחנו מתחילים לג'נרט לנו את הפסקול, אז אנחנו יכולים לבחור למעלה את המודל, הם בעצם עברו איזשהו שידרוג לא מזמן, וזה נשמע כבר יותר איכותי, אז אתם יכולים להשתמש ב-1.5. יש שם את הפרומט סטרנגס, שזה בעצם שולט בכמה הוא התייחס לפרומט שכתבנו, וכמה הוא בעצם יכול להזות דברים ולהוסיף עוד אלמנטים ואספקטים לפסקול שהוא איתן לנו בסוף. ליריק סטרנגס פחות רלוונטי לנו, אם אנחנו רוצים פסקול ללא מילים. להשאיר את הדבר הזה, לפעמים למרות שאנחנו בפרומט, אומרים לו סאונדטרק, דברים כאלה, סקור, דברים שאין להם מילים בתוצאות שלהם, אנחנו מקבלים מילים, אם אנחנו משאירים את זה, אז אני מוריד את זה תמיד לאפס. ליד זה יש לנו את הסיד, זה אומר שאם אנחנו נג'נרט משהו שאנחנו אוהבים, הוא מקבל מספר סידורי שאנחנו יכולים לשים פה, ואז אנחנו נוכל לייצר דברים בסגנון של אותו ג'נרוט. והדברים האחרים פחות קריטיים, יש לנו את הקוואליטי שאתם יכולים לשפר, יש לנו את הקלריטי, כמה זה יהיה ברור שאנחנו שומעים, נגיד, כינור או פסנתר, דברים כאלה, למרות שזה כנראה יותר רלוונטי לווקליזציה, לשירה, דברים כאלה. נעבור הלאה. אוקיי, אז עכשיו בעצם יש לנו גם את התסריט שהפכנו לקריינות, יש לנו אימג'ים שלקחנו מהתסריט והפכנו אותם בעצם לפריימים הראשונים שאנחנו אחרי זה מדפישים, ויש לנו את המוזיקה. אז עכשיו אנחנו צריכים לקחת את כל הדברים האלה שיש לנו בנפרד ולחבר אותם ביחד. אפשר לעשות את זה בכל תוכנת עריכה שאתם רוצים, אין פה באמת הגבלה. אני אישית משתמש בתוכנה שנקראת DaVinci Resolve, גם בגלל שאני מגיע כן מהתעשייה, אז כן יש לי את הצורך בכמה שיותר גמישות, ושיהיו לי כמה שיותר כלים שאני יכול לעבוד איתם, אבל זה לגמרי לבחירתכם. קצת על התוכנה הזאת שתדעו, אם תרצו כן להתנסות בה, זו תוכנה שהייתה פעם תוכנה על תיקוני צבע בהוליווד, חברה אחרת קנתה אותה והחליטה לשחרר הרבה ממנה בחינם. היא עדיין עולה כסף בשביל להשתמש בחלק מהפיצ'רים, אבל לרוב האורחים שרק צריכים לערוך, היא מספיקה ב-100%, והיא מאפשרת אפילו עוד פיצ'רים שאתם יכולים לצמוח אליהם כאורחים ללמוד אותם, כמו
עריכת סאונד מתקדמת, כמו תיקוני צבע, כמו אפקטים מיוחדים, אפשר לעשות בכתוביות, תומכת גם בעברית, בכתוביות, אז זהו, תכירו אותה, תדעו שאתם יכולים להוריד אותה מחר, ולשחק איתה, לא אוהבים, תמחקו, ואם אתם אוהבים, אז אתם יכולים ללמוד עוד חלקים שלה, עוד חלקים שלה, ולהתמקצע עוד יותר, ולצבור כלים, ואולי מתישהו תרצו אפילו לקנות את הגרסה בתשלום, תשלום חד פעמי, ואז לא תהיה לכם שום הגבלה, ותקבלו את כל התכונים לעתיד. אז השלב של העריכה, זה בעצם השלב הראשון, בעצם מאז שהתחלנו, שאנחנו לא משתמשים בשום כלי AI בשביל הדבר הזה. אפשר להשתמש בכלי AI, יש כלי AI שעורכים לבד וכאלה דברים, אבל הם יותר לפודקאסטים, פחות לדברים עלילתיים, כי אתם באמת רוצים את השליטה. עכשיו, מה בעצם העריכה משנה לי? אני כאילו לוקח את הקטעים ושם אותם אחרי החיים השני ויש לי את זה. אבל בפועל יש המון המון טריקים קטנים שעוזרים מאוד לשדרג את התוכן שאנחנו עושים, ברגע שאנחנו עורכים את זה בצורה קצת יותר עמוקה, וזה קשור מאוד לקצב של הדברים שאנחנו עושים, כמה זמן אנחנו נשאר על קטע וידאו מסוים, מתי אנחנו נחליט לעבור, מתי אנחנו נחליט לחזור, כל הבחירות האלה בונים לנו איזשהו עניין. אם אתם תסתכלו סתם איזשהו סרט עכשיו מחדש שאתם אוהבים, אתם יכולים לשים לב שלבחירה, מתי אנחנו רואים דמות מסוימת, אז עוברים לדמות השנייה, יש איזושהי משמעות, יש לזה איזה משך. והמשך הזה זה בעצם בסיס לאיך אנחנו בונים את הסרט שלנו, בשביל שיהיה יותר מעניין, שיהיה יותר סוחף, שיהיה יותר מובן. אז זה בעצם ממש א' ב', להסתכל על מה שאנחנו עשינו ולהחליט עם המשך שכל קטע הוא נכון, כמו שאנחנו רוצים לקצר או להאריך. מעבר לזה, יש לנו עוד כמה דברים שאנחנו יכולים להתייחס אליהם. ברגע שאנחנו עוברים משוט לשוט, זאת אומרת, נגיד אני פה מולכם בקלוזאפ, ואז עוברים אליי פה בפרופיל. או שנגיד נעשה משהו אחר, אני פה בקלוזאפ, ואז עוברים לשוט של קלוזאפ, שלי שופך את הקפה על המקלדת, כמו שקרה במציאות. ואנחנו רוצים לעבור בין שני הקטעים האלה, ונניח ואנחנו רוצים ליצור איזושהי דרמה בסיטואציה הזאת, או איזשהו אפקט, סליחה, איזשהו אפקט קומי בסיטואציה הזאת. הסטריק בעריכה שמאוד מאוד עוזר לנו במעבר בין שוטים, מה שאפשר לעשות זה משהו שנקרא J-Cut או L-Cut, זה אומר שאנחנו בעצם, נגיד שומעים אותי מדבר, אבל אנחנו כבר בוויז'ואל עברנו לקוס קפה ורואים את היד שלי עושה ככה או את של החתול, אם אני רוצה להשאין את החתול. אז רואים בעצם את אנחנו רואים את השוט הבא, אנחנו רואים את התרחשות הבאה, ואנחנו שומעים עדיין את התרחשות הקודמת. אז זה נקרא J-Cut או L-Cut, בגלל איך שזה נראה בתוכנת עריכה. וזה מאוד מאוד עוזר להחליק לנו מעברים בין שוטים. שאם אנחנו לא עושים את הדבר הזה, אז הדברים מאוד מאוד יקפצו. גדי, אני לא יודע אם אנחנו נספיק היום, אבל נראה בסוף גם בגלל בעוד טכניות של עכבר שבטחו שהיא מתפקד עכשיו, אבל יכול להיות שבסוף נעשה את זה. אוקיי, אז מעבר למעברים האלה, יש לנו תהיה של שמירה על קצב, שדיברנו על זה מקודם, יש לנו תבנת המרחב, שזה משהו גם מאוד מאוד חשוב. אם אנחנו עושים סרטון, נגיד באיזשהו קניון, אז אנחנו צריכים להסביר לצופים שנמצאים בקניון, אם היינו לפני רגע סתם בבית, אז אנחנו עוברים לקניון, כי העלילה עוברת לשם, מבחינת עלילתית. אז יש משהו שנקרא establishing shot, שזה בעצם השוט של הקניון, מלמעלה, מהצד, מבחוץ, whatever. וזה משהו שאנחנו בעצם מכניסים אותו רק כי אנחנו עורכים את זה. אם היינו עובדים על זה בצורה שהיא אסוציאטיבית, אז פשוט היינו עוברים לקניון. אבל הצופה שצופה בסרטון שלנו היה יכול ללכת לאיבוד. אז אנחנו תמיד צריכים לחשוב על הצופה שלנו, ואם הוא יכול לעקוב אחרי מה שאנחנו עושים, אחרת אנחנו נאבד אותו ופשוט יפסיק לצפות. אז זה עוד משהו שאנחנו עושים כשאנחנו עורכים, אנחנו מנסים להבין שבאמת יש המשכיות בכל העניין הזה, והמשכיות בעריכה זה הדבר הכי הכי חשוב. ודבר נוסף, שהוא שייך ספציפית לעורכים ועריכה, זה לא להתאהב בחומר גלם. ג'ינרטנו מלא דברים, אנחנו רוצים שכל הדברים היו בסרט שלנו. מלא שוטים, מלא זוויות, פיצוצים, יריות, פוטל ומה שאנחנו אוהבים.
כל זה נמצאנו עכשיו על הטיימליין, התוכנת העריכה, הפס הזה שבו אנחנו בעצם שמים את הדברים וחותכים אותם לחלקים, נקרא הטיימליין. והנטייה שלנו זה פשוט להשאיר את הכל, כי הכל מאוד יפה, עבדנו מלא, למה שלא נשים, אנשים ייהנו, אבל זה לא באמת עובד ככה, בגלל ששוב, אנחנו צריכים עכשיו לצופים, וכצופים אנחנו לאו דווקא נרצה לראות סרטון של 5 דקות, או אם אנחנו הולכים לקולנוע, סרט של 3 שעות, שיכול להיות 1.5 שעה, ויש הרבה מקרים כאלה, שהסרטים בפועל היו 1.5 שעה, ויש גרסת במאי, והיא מעיקה וארוכה ומיותרת, יש מלא מלא דוגמאות כאלה בהיסטוריה של הקולנוע, ואותו דבר גם לגבי תוכן קצר. אז אם אנחנו פשוט נשאיר הכל, הבן אדם יעזוב באיזשהו שלב את הסרטון, או שהוא לא יבין מה קורה פה, או ישתעמם וזאת. אז אתם צריכים לחשוב על זה כאורחים בשלב הזה, כן? אחרי שג'נרטתם וסידרתם, וזה נראה לכם יחסית עומד, ויש לכם את הסרטון ברמה הגולמית, עכשיו אתם מתחילים לערוך אותו. אתם מחליטים מה אתם מעיפים, מה אתם מקצרים, אולי אתם משנים את הסדר של דברים, אתם משחקים עם זה בעוד לבל, משהו שלא תמיד היינו עושים, אלא היינו חושבים על זה בצורה מאוד מודעת. אז זה משהו שהוא ממש ממש חשוב ומאוד מאוד עוזר. אוקיי, נקסט. אפקטים קוליים, זה משהו שכמעט בכל סרטון AI שאני רואה לא שמים. עכשיו, למה זה חשוב? מה זה בעצם למי שלא מכיר? סרטוני AI הם בדיוק כמו ליצור אנימציה קלאסית, בדיסני, סימפסונס, ווטאבר. מישהו מצייר משהו, כאילו מבחינה קונספטואלית, לא באיך זה עובד. מישהו מצייר משהו, ואתם מקבלים סדרה של תמונות זזות, ויש איזו התרחשות. אבל מה חסר לזה? לא שומעים את זה. אנחנו לא יודעים, זאת אומרת, אנחנו יודעים איך דברים אמורים להישמע, בן אדם הולך בגשם, בן אדם רוכב על גמל במדבר, או יש פיצוץ של רכב או whatever, ואנחנו פשוט נשמע מוזיקה ברוב הסרטונים האלה, מוזיקה מאוד מושקעת ומגניבה, אבל אנחנו לא נשמע את הדברים האלה. ואיפשהו במוח זה הופך את זה לסרטון AI. זה גורם לזה להיות פחות סוחף, פחות ריאליסטי, פחות מושקע. וזה משהו שבאמת חסר בהמון המון סרטונים, וברגע שתוסיפו זה כבר תעלו איזשהו לבל מיד. בגלל שזה מכניס אותנו הרבה יותר חזק להתרחשות. ברגע שאנחנו שומעים את הדברים, וגם אנחנו יכולים לשחק עם זה. אנחנו יכולים להחליט, זה חזק יותר, זה חלש יותר. זה נשמע קרוב, זה נשמע רחוק, זה יש הד, יש כל מיני מניפולציות שאפשר לעשות, וזה פשוט בורא לכם עולם שלם שמכניס את הצופים הרבה יותר עמוק למה שהם רואים, ולא משאיר אותם כמשהו כזה שטחי של אי, זה מגניב, ובן אדם רץ, בן אדם עושה יותר. אז זה משהו ממש חשוב. עכשיו, אני משתמש באתר שקוראים לו freesound.org, יש גם כלים של AI שעושים את זה, לדעתי הם לא משהו, אתם תבזבזו המון המון זמן ותקבלו תוצאות לא ממש טובות, אז אני ממש ממליץ על האתר הזה, זה אתר חינמי של אנשים שמאוד אוהבים סאונד, יש להם ממש חיבה והם הולכים עם מיקרופונים כאלה ומקליטים דברים, זה איזשהו תחום לא ברור, אבל יש שם אלפי ועשרות אלפי סאונדים של כל מה שאתם רק רוצים, אפשר לסנן את זה לפי דברים בחינם או לא בחינם, שאתם צריכים לתת קרדיט, אין שם שלא בתשלום, ובאמת שאפשר להשיג שם דברים כל כך ספציפיים, אני נגיד בסרטון הוא של פנפורדלית, אז רציתי סאונד של שוק ביפן, וקיבלתי משהו בסגנון הזה, זה לא בדיוק היה שוק, אבל זה נשמע מספיק קרוב, או שרציתי סאונד של חיילים, תעדה כזאת. אז גם, שוב, חיפשתי, לקח זמן, אבל מצאתי הקלטה של איזשהו מחנה אימונים בארצות הברית, שאנשים צועקים, הו, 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 מין כזה, סמבל כזה שאנשים שצועקים איזה משהו, החלשתי את זה, שמתי את זה ברקע, וזה מוסיף, זה ממש מוסיף, אחרת כאילו אנחנו רואים משהו, אנחנו לא שומעים אותו. זהו, אז זה למה אני ממש ממש ממליץ להתעסק עם סאונד אפקטים, ובכלל עם סאונד, ביצירה של סרטי AI שלכם, כי זה הדבר שכרגע הוא החולשה של רוב הסרטים, קודם לא וידאו קליפים, וזה משהו שאתם מיד יכולים לשדרג בתוכן שאתם עושים. אז אם אנחנו מתעסקים באפקטים קוליים, בואו נלמד קצת על מה יש לנו שם בעצם. אז יש לנו סוגים שונים של אפקטים קוליים, יש לנו משהו שנקרא אמביאנס,
שזה בעצם אם אני עומד באמצע יער, או אם אני עומד באמצע מדבר, או אם אני עומד באמצע שוק, אם אני בשקט, זה ישמע אחרת. אפילו אם אני נמצא בחדר שלי, שאין פה כלום, אין פה אף בן אדם, ואני בשקט, יהיה רעש. יהיה את הרעש של המעבר, יהיה את הרעש של המקרר, יהיה את הרעש של המנורה מנמעלה. יש רעשים שאנחנו לא שים לב להם ביום יום שלנו, אבל כשכל סרט שאנחנו רואים, יש את הרעש הזה, והדבר הזה מאוד עוזר, אם שני דמויות מדברות, אז ברגעים של שקט, שלא יהיה שקט. כי במציאות שלנו, אלה כן תמצאים בחלל, או אולי במדבר, באמצע שום מקום, וגם שם כנראה זה לא נכון, אין שקט. זה כמו שבכל מקום יש אוויר, אז בכל מקום יש איזשהו רעש. אז אתם רוצים שיהיה לכם איזשהו רעש, אפילו אם זה רעש סתמי, פשוט שלא יהיה לכם את השקט הזה, כי זה עוד משהו שמקפיץ ומוסיף ריאליזם. אז זה נקרא אמביאנס, ויש לכם גם אפקטים קוליים ראשיים, שזה דברים שאנחנו רוצים שיהיו בפרונט. אנחנו לא רוצים שיהיו ברקע, אלא אנחנו רוצים שאנשים ישימו לב אליהם. זה יכול להיות יריעה, זה יכול להיות נקישה על דלת, זה יכול להיות פתיחת מקרר, זה יכול להיות כל דבר שאתם רוצים להסב את תשומת הלב של הצופה לדבר הזה, או לוודא שהם שומעים משהו שבאמת קורה בפריים. אבל יש דברים ספציפיים שאנחנו רוצים ממש להוביל את הצופה, כמו שאנחנו מובילים אותו עם המצלמה שלנו, כמו שאנחנו מובילים אותו עם העריכה שלנו, אנחנו רוצים להוביל אותו עם הסאונד. אז אם אנחנו מתחילים לשמוע רכב מתקרב מרחוק, אז אנחנו נצפה כצופים לזה שהרכב יגיע. אז ככה אנחנו בעצם גורמים לצופים לעבור איזשהו תהליך, שבסופו הם מקבלים בעצם את החוויה הזאת שהיא יותר ריאליסטית. אז האספקטים שאנחנו רוצים לחשוב עליהם זה האם האפקט הקולי קרוב או רחוק, אם משהו נמצא קרוב אליי או רחוק אליי, יש אפקטים שונים שמאפשרים לשלוט בקרבה הזאת, מה החלל, שבו זה קורה, אם החדר מאוד גדול, בכנסייה זה יהיה הד, אם זה חדר מאוד קטן, הסאונד שזה ישמע אחרת. והדבר הנוסף זה, אם זה באמת, אם אתם רוצים להעביר איזשהו משהו עם הדבר הזה, הרבה פעמים בטריילרים של סרטים, בשביל לגרום לצופים להיות מאוד מושקעים בדקה וחצי, של מלא מלא קטעים שעוברים נורא נורא מהר, משתמשים בהמון סאונד אפקטים שהם לא קשורים למה שקורה בסרט, כל מיני עליות, ירידות, כל מיני כאלה רגעים שאתם פתאום מרגישים לחוצים כזה, או משהו מאוד לא אינטנסיבי כזה, אז זה סאונד אפקטים שמשתמשים בהם בשביל ליצור את החוויה הזאת. ונעבור ככה לשלבים שלא כולם חייבים להכיר על הדעת, אבל אני רוצה שתכירו את המושגים, למקרה וכן, תתעניינו בזה. אז יש תיקוני צבע, שזה אומר, קיבלתי סרטון מראנווי, והוא חלחל, כמו שביקשת. אבל אני רוצה שהחולצה של הדמות תהיה יותר אדומה. אז אני יכול בכלים מסוימים, יש את זה בדווינצ'י, יש את זה בפרימייר, בכלים היותר מתקדמים יש את זה בדרך כלל, אתם יכולים לשלוט בכל מיני אספקטים של הצבע. אתם גם יכולים להחליט, אוקיי, לא בא לי שזה יהיה חלחל, בא לי שזה יהיה צהוב, כי אני רוצה שזה יהיה באווירה יותר חמימה ואינטימית, שיניתי לדעתי. אז יש כלים שמאפשרים לעשות את זה, זה נקרא תיקוני צבע, color grading. שוב, זורק לכם את המושג הזה למקרה ואתם רוצים לחקור את זה, אז אתם יכולים, וזה עוד משהו שיכול לעזור. מיקס של סאונד, זה בעצם, אני כן אדגים לכם פה משהו, נפתח את התכונת העריכה לרגע, אם אני אצליח להזיז את העכבר הזה. זו תוכנה שהיא גם יחסית כבדה, לא מאוד, אבל אז כאילו זה גם משהו צריך לקחת בחשבון אם רוצים לנסות אותה. אוקיי, אז הנה זה. אז סתם אני אעבור כרגע לתצוגה שרואים בעיקר את הקול, את הסאונדים, את האפקטים הקוליים. אז כל זה, רגע, נעשה זום אאוט. כל הדברים הירוקים הקטנים האלה זה סאונדים שונים. אחד מכונית, עוד אחד מכונית אחרת, זה צעדים בשלג, זה צעדים בשלג אחרים. זה רק המכה של הגרזן שלג. לא יכולים לפצל את זה לכל כך הרבה, זה נקרא ערוצים, אבל בגדול, ככל שתתחילו להשקיע בעריכת סאונד שלכם, אתם תראו שיש לכם המון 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 אפקטים כאלה. כל האפקטים האלה, אם אתם פשוט שמים אותם ככה, בתוך העריכה שלכם, יהיה לכם קוקופוניה, יהיה לכם מלא רעש של דברים, זה עולה על זה, זה עולה על זה, לא שומעים את הדיאלוג, לא שומעים את המוזיקה, כל מיני דברים
בעצם יפריעו לחוויה של הסרט שלכם. אז יש את השלב שנקרא מיק סאונד, שזה בעצם אומר לעבור על כל קטע של סאונד, גם על הדיאלוג, שמה שהדמויות אומרות של קריינות, או הדמויות מדברות, גם המוזיקה, ולהלמיך בהתאם לצורך שלנו. האמביאנס היא יותר חלש, המוזיקה תהיה יחסית חלשה, סאונד אפקטים שהם לא מרכזיים יהיו חלשים, אמביאנס יהיה מאוד חלש, ואם נגיד אתם רוצים איזשהו, נגיד בהתחלה כאן, שמתי את הרעש של הרוח מאוד מאוד חזקה, שזה אמביאנס, זה לא משהו שאני רוצה לשמוע לאורך כל הסרטון, וברגע שהדמות מתחילה לדבר, הנמחתי את זה. אז השתמשתי באמביאנס בתור אפקט מרכזי, הוא היה מוגבר, וברגע שעברתי למצב שהוא יותר סטנדרטי, שזה לא איזה קטע מעבר, הנמחתי אותו, והגברתי את הדיאלוג, הגברתי יותר את המוזיקה. אז זה בעצם משהו ששווה לכם להתחיל לשחק איתו ולעשות. אתם לא צריכים לזרוק כל כך הרבה סאונד אפקטים כמוני, תתחילו בקצת צעדים, ברכב, בדברים קטנים שאתם יכולים להוסיף, לאט לאט תוסיפו, ותשימו לב שהסאונד, איך שזה נשמע לכם באוזניות, ברמקולים, פשוט לא משתלט. שאם יש לי צעדים, אני לא שומע רק את הצעדים, אלא אני שומע את מה שחשוב לשמוע באותו רגע. וכשאני רוצה לשמוע את הצעדים, אני אשמע את הצעדים. אז זה משהו שמאוד מאוד עוזר, גם בשביל לשדרג את החוויה. ודבר אחרון זה נקרא visual effects, CGI, כל מיני מושגים. זה בגדול להוסיף כל מיני אלמנטים, שפעם זה היה ה-AI של לעשות סרטים, של להוסיף אש, להוסיף אשן, להוסיף יריות, להוסיף כל מיני, להוסיף פוסטר, להוסיף עיר שהיא תראה בשנות ה-40. אז היום אנחנו יכולים להשתמש ב-AI בשביל לעשות את זה, אבל לפעמים אנחנו רוצים כן להוסיף משהו שלא הצלחנו לדייק עם AI כמו שרצינו. אז אפשר, יש הרבה פעמים ביוטיוב כל מיני סרטונים כאלה עם מסך ירוק או עם רקע שחור, אז אפשר להביא אותו מתוכנת העריכה, ובכל מיני דרכים אפשר פשוט להשתיל את זה בסרט שלנו. אז אם אנחנו לא הצלחנו לג'נרט סתם, רצינו לעשות את ניו יורק בשנות ה-30 בשחור לבן, פילם נואר, מי שמכירים את הז'אנר, יש המון כזה הרפיח והשן שעולה מהביוב כזה ברחוב, ולא הצלחנו לעשות מה שאנחנו רוצים בדיוק, אז אנחנו יכולים לנסות ליצור את זה עם הכנסה של וידאו, שאחרי זה אנחנו יכולים להשתיל, ואז אנחנו מקבלים את האפקט הזה, יש לנו הרבה יותר שליטה, אנחנו יכולים לגרום לזה להיות יותר בהיר, יותר כהה, יותר שקוף, למקם את זה. AI עדיין לא מאפשר לנו את הדברים האלה ברמה הזאת, אנחנו יכולים לבקש, להוסיף לו רפרנסים, להתפלל לטוב. זה יותר מזכיר איך שאנחנו עובדים עם אנשים. שאפשר לקוות שנקבל מה שאנחנו רוצים, לפעמים לא, ואנחנו צריכים להחזיר הערות. מי שעבד פעם עם אנשים תחתיו יודע, מכיר את החוויה הזו. וזהו בסך הכל. אחרי שאתם לוקחים את כל הדברים האלה, שמים אותם על הטיימליין, מסדרים את הסאונד, שמים את האפקטים, תקוני צבע אם אתם רוצים, אתם יכולים ליצור את הסרטון, ואז הסרטון הזה שמיש לכם בכל דרך אפשרית, ואתם יכולים גם לצפות בו, מחוץ לתוכנת העריכה, לראות אם החוויה באמת מחזיקה, אם זה באמת מרגיש לכם כמו שאתם רוצים, ואתם יכולים לחזור אחורה. קרה לי גם הרבה פעמים שאני ערכתי משהו, ואז חזרתי אחורה. אז שאלות, ואחרי השאלות אני יכול לנסות לעשות משהו, אבל אני באמת מוגבל כרגע מחשובית לצערי הרב. נועם, את רשימת התוכנות למיניהם. כן. אתה שולח? אני אשלח במייל, אני יודע שלא כולם קיפלו את המייל, אבל זה הדרך העיקרית שיש לי לשלוח. אני גם אפרסם, אני אפרסם בתגובה לפוסט, גם אצלי בפרופיל, וגם במג'רני ישראל שפרסמתי שם, והרבה הגיעו משם. לראות סרטון, יש לינקים לסרטונים בפרסומים השונים, פשוט אני לא יכול לשתף פה עם אודיו. אז אני לא יכול כרגע, אבל אפשר ללכת למייל, ללינקים, ופשוט לראות את זה. לערוץ יוטיוב שלי, נועם נורמובסקי ביוטיוב, ויש שם את הכל. אז אני אשים את הלינקים בכל המקומות האלה, ושלח אותם במייל. ואני גם יכול לחזור על זה עכשיו, אם אתם רוצים לרשום לכם את זה, גם אין לי בעיה. ג'ינה, שאלת משהו? ראיתי שאלה קופצת. אני גם אשמח לשאול. בכיף. יש, קודם כל, תודה רבה, זה היה מאוד מעניין. יש רשימה של
הוראות ברורות שהמערכות יודעות לקלוט, כמו דולי אין, דולי אאוט, כי אני, מהניסיון שלי עם רנווי, הוא לא מקשיב לפרומט בכלל, אלוהים ישמור מה הוא יוצר. לפעמים אני כאילו אומרת, וואו. אז האם יש רשימה של פקודות שהן מאוד ברורות ל-AI? כן ולא. אני בדיוק משתף את הם עשו מסמך מדהים, זה באמת המסמך הכי נוח אחריו של ג'רני. אבל הנה, זה מסמך יחסית קצר, צריך לחפש ג'ן 3 אלפא פרומפטינג גאי. לשים לב שאתם מקבלים את ג'ן 3 ולא 2 בטעות, כי זה פחות רלוונטי. וממש מראים פה איך לבנות את הפרום המילולי, ומה הוא יעשה עם כל פקודה. אתם רוצים לא אנגל, ככה זה נראה, אתם רוצים האנגל, ככה זה נראה. האם תקבלו זה ב-100%? 100% שלא. אבל זה הקטע עם הדברים האלה. זה קצת, בדיוק דיברתי עם חבר שהוא גם מגיע מתעשיית הקולנוע, והוא פחות מקבל את הגישה של AI, ולוקח לו יותר זמן להיכנס לעולם הזה, וניסיתי להסביר לו את הקצר התקשורת הזה, ואז בסוף השיחה הוא אמר, וואלה, זה כמו לדבר עם ילד, להסביר לילד שהוא לא תמיד מבין מה אני רוצה, זאת אותה חוויה. וזה פשוט של ניסיון, לאט לאט לומדים איפה הוא נתקע, איפה הוא מצליח, ולהשתמש באימג' ראשוני איכותי זה קריטי, ממש, מהניסיון שלי. רציתי לשאול, איך מסדרים, נניח בווידאו עם קליפ של מוזיקה ותנועה, איך מסדרים את הביט, כלומר, את התנועה עם הביט של המוזיקה? זה לא הצלחתי לתזמן את זה. עשיתי איזה קליפ כזה, שכולו AI. אז אין ממש דרך בתוך המודל לעשות את זה, עם עריכה את יכולה לעשות את זה. זאת אומרת, את מייצרת את השוטים, ואז חותכת על הביט, את רואה את הביט בטיימליין, זה את תראי בכל תוכנה, רגע. הנה. אני משתמשת בקאפקאט. גם שם לדעתי, את פשוט צריכה להגדיל את הקטע של המוזיקה. כן. עכשיו, פה ספציפית אין ביטים, כי זה מוזיקה קלאסית יותר, אבל ביטים זה פסים כאלה שמופיעים לך תוך כדי, איזה פיקים נקרא בעגה המקצועית, ואז את יודעת שאת יכולה עליהם לבטא את הקאפ. ולפעמים יש כמה ביטים, אז את יכולה לבחור ביט, אני לא יודע את ההגה המקצועית, אבל ביט ראשי, ביט משני, ואז את כאילו יכול לחזור עליו, ואז זה יעבור יותר חלק. אבל בתוך המודלים עצמם, בגלל שאת לא יכולה להכניס להם את המוזיקה, כי אינפוט, אז אין להם איך לדעת מה הקצב. השאלה איך אני חותכת, או אני צריכה לחתוך את הסרט, כאילו שהתנועה תהיה בדיוק על הביט, איך, או כאילו להפך. אז זה עניין שבחירה שלך, של מה עובד לך יותר טוב. בגדול אני כאילו, נניח וזה הביט, אם יש לי פה פיק זה דיאלוג, אבל נניח וזה הביט, אז אני כן מנסה לשים את זה עליו. זה עובד בדרך הכי טוב, ממש עליו. ואז זה עוד טריק שמחליק לנו קאטים, כמו שאמרתי קודם, ג'יי קטל קאט, אז... ואם אני אדגים פה את הג'קט אלקאט במקרה פיזי, אז זה יהיה דבר, נניח וזה שוט אחד, זה שוט שתיים, זה בעצם שוט אחד, שוט שתיים באמת, אז אני אראה את השוט הקודם, ואני אשמע את השוט הבא, נגיד, או שהפוך, אני אראה את השוט הבא ואשמע את השוט הקודם, אז זה ככה זה עובד, ואותו דבר עם הביטים, פשוט לשים את הקאט על הפיק הזה. יש גם, בקאפקאט אין את זה, אבל יש בתוכניות מקצועיות תוספים שיודעים לבד לסמן לך את הביטים, ואז ממש את רואה מין סימנים כאלה הביטים, ואז את יכולה ממש להזיז את זה. אבל לא שווה את ההשקעה אם את לא עושה את זה המון. כן, תודה. כיף. תודה. עוד שאלות? אם לא, אז אני אנסה להראות איזה... בכיף. שמח שאהבת. אהבה. בכיף. אני אנסה להראות לכם, מי שרוצה להישאר, כן, איזשהו תהליכון, למרות שאני רואה שזה ממש מקביל אותי עם העכבר הזה. נתחיל עם ג'רני, כי אני לא אכתוב תסריט כרגע. טוב, לא, אני רואה שזה לא הולך. אני מקסימום אעלה סרטון, יש לי ערוץ יוטיוב, אפשר לחפש, אני אשים את הלינקים. אני אעלה סרטון של התהליך.
של כל השלבים שדיברנו עליהם, ככה איזה משהו קצרצר של איזה 15 שניות רק בשביל להדגים. זה ייקח זמן, אבל אני אעשה את זה. ואז יהיה לכם הדגמה ממשית, ואם יהיה רצון, אני אעשה עוד מפגש, ואראה את זה בלייב.